בנצרת נפתח היום מחדש משפטו של רומן זדורוב, רוצח הנערה תאיר רדה מקצרין, לשמיעת עדויות נוספות וחדשות בפרשייה. מבית המשפט המחוזי שבעיר מצטרפת אליי יעל געתון, כתבתנו יעל, העדכון שלך ליום הזה? כן, שלום לך מורן. בשישי בדצמבר 2006 נרצחה הנערה תאיר רדה בשירותים של בית הספר נופי גולן בקצרין. הבוקר בבית המשפט המחוזי בנצרת התקיים דיון בשמיעת הראיות החדשות שיוכיחו את חפותו של רומן זדורוב. שוחחנו עם אמא של הנרצחת ואימו של זדורוב. הנה הכתבה שהכנתי בנושא. למעלה מחצי עשור חלף מאז הובא לכאן רומן זדורוב לראשונה. הבוקר לאחר שנים ארוכות בכלא הוא שוב כאן. הפעם כבר יותר מנוסה, לא מדבר עם התקשורת, לא מתרגש מהעמולה. בקהל יושבות אמו ואשתו, לא רחוק מהן, הוריה של תאיר המנוחה. איך התחושות ביום הזה? הרבה הלם, אנחנו נרגשים, אנחנו מחכים להתחיל את התהליך. כואב נורא, זה לחזור ליום הראשון. לחזור לכל המתח והלחץ מימים כאלה, במיוחד מהחוסר נודע, כי זה לא צד. Я очень волнуюсь, и если в начале до суда у меня были какие-то большие надежды, то сейчас я просто даже не знаю, что сказать. קודם כל אני מאוד שמחה שנתנו לנו עוד צ'אנס להשמיע את הדברים ולחזור לתיק עוד פעם, מה שלא נאמר, משהו חדש שהתאסף. אני מרגישה עם זה יותר טוב. העדות הראשונה שפתחה את הדיונים הייתה של דוקטור מאיה פורמן רזניק, מומחית ברפואה משפטית. לדברי החתך בסנטר שנמצא על גופתה של רדה, נגרם מסכין משוננת ולא מסכין יפנית. במשך שעות ארוכות נחקרה על דוכן העדים והורה תחושות קשות בקהל. זה מה שהרג אותה, הסנטר שם? זה באמת מעניין? עושים מזה רעש וצלצולים, העיקר להפוך את הכל מההתחלה. למה זה? עכשיו הייתי שוחט אותו, זה הכל. כמו שהוא שחט את היום. ואחר כך שיבדקו עם איזה סכין שחטתי אותו. אנחנו מתכוונים לחקור את החקירה הנגדית על חוות הדעת הזאת, ולמעשה הטענה שלנו היא שלא ניתן לקבוע על פי צורת החתכים בגופה באיזה סכין בוצע הרצח, שלא ניתן לשלול את הסכין היפנית שהנאשם הודה שהוא רצח באמצעותה, ואת זה אנחנו נראה היום בחקירה הנגדית של הדוקטור. לצד ההורים של תאיר בלטה נוכחותם של תומכי זדורוב, עשרות בודדות של אזרחים שאינם מכירים את הנפשות הפועלות, אבל משוכנעים שהדרך לגילוי הצדק רק החלה. אני באתי פה כי הדעה שלי אזרחי, ויש הוכחות אמיתיות שזדורוב הוא חף מפשע. קודם כל השערות שבידה של נרצחה, זכרונה לברכה, שעל סימנים במקום פשע, רצח, כן? שלא נראה לי, ולכולם, והרבה אנשים בארץ, שלא נראה שבדקו כמו שצריך. בימים הקרובים יושמעו עדויות נוספות, ולאחר מכן בית המשפט המחוזי בנצרת ייתן הכרעת דין משלימה, ובמידה ולא יתבצע זיכוי, הדיון ימשיך אל בית המשפט העליון. עוד באותו עניין מצטרפת אליה לאולפן מי שהייתה עורך הדינו של רומן זדורוב, עורכת הדין גליל שפיגל. ערב טוב לך. למה את פרשת מהתיק? אנחנו פרשנו מהתיק מהסיבה הפשוטה שכדי להוכיח את חפותו נזדקקנו לחוות דעת עולמית של מומחה עולמי בעל שם שהוא בוז'ק, שהוא זכר לאורך כל המשפט על ידי המומחה המשטרתי כמומחה עולמי. שעכשיו מגיע ביום ראשון לארץ. נכון. בשביל לזכור את שירותיו, בגלל שאנחנו עורכי דין פרטיים נתבקשנו לשלם סכומי עתק שזה בלתי אפשרי היה, ואז הוא הודע לנו שאם היינו עורכי דין של המדינה, של הסנגוריה, היינו מקבלים הצעת מחיר פחותה, וכך עשינו לטובת העניין, התפטרנו כדי שהתיק יעבור לסנגוריה הציבורית. אם נחזור באמת לאותו המשפט, בכל זאת, רומן זדורוב הודה במעשה. הודה, שחזר, נכון, אבל כשזה יגיע לבית המשפט העליון, ובית המשפט העליון, לא כמו בית המשפט המחוזי, יעיין בראיות, יראה אחד מדובב, פיתה אותו, השיא אותו, שכנע אותו, ואף לימד אותו מה להגיד בהודעה, נראה מה בית משפט העליון יגיד על זה. אז מה הלאה? ביום ראשון אמור להגיע גדול המומחים, שהמומחה המשטרתי הצהיר, אני תלמידו של בוז'ק. יגיע המומחה הזה ויחליט האם התלמיד שלו... המומחה האנגלי שהגיע אז למעשה. המומחה האנגלי היה מומחה מטעם ההגנה שטען הנעליים אינם נעליים של זדורוב לעומת המשטרתי. ועכשיו מגיע... עכשיו מגיע האמריקאי.
בוז'ק, המומחה הגדול. ובוז'ק יגיד מי מתלמידיו הוא הצודק, ועוד כולם יראו איך בוז'ק תומך בחוות הדעת של ההגנה שהביאה מאנגליה, וכמה המומחה המשטרתי תלמידו טועה והטעה את בית המשפט. וזה מספיק? תראי, כל הכרעת הדין, מה שבית המשפט המחוזי עשה, הוא סימן את החץ על לגבי הנעליים, כי הוא ימין למומחה המשטרתי, וסובב מעגלים וכבר לכל הדברים האחרים. ברגע שיגיע בוז'ק הגדול מכולם, יעמיד על דיוקם את חוות הדעת של המשטרה, לדעתי הכל מתמוטט. אז מה דעתך? איך המשפט הזה יסתיים? אני לא כל כך חושבת שבית המשפט המחוזי יבוא ויגיד סליחה טעינו, למרות שהוא ישמע את בוז'ק שהוא גדול המומחים. אני אישית חושבת שבית המשפט המחוזי ישמע את בוז'ק ויגיד אנחנו לא מקבלים את חוות דעתו, ואז זה שוב יעלה לעליון. יעלה וירד, יעלה וירד. ואז אולי גם את אפילו תחזרי למשפט? הכל יכול להיות, הכל פתוח. עורכת הדין גליל שפיגל, אני מאוד מודה לך. תודה רבה.